המשימה השלישית שלנו היא סדר את הניירת. במשימה הזאת המטרה שלה בעצם היא מיון הפירות והירקות לפי הצבע שלהם. כדי להתחיל את המשימה אנחנו צריכים להכניס את הקוד שלנו שיש לנו פה לתוך המשחק. יוצאים קצת למטה, מכניסים את הקוד 3587 ולוחצים על התחיל. ואז המשחק בעצם מתחיל. יש לנו פה למטה את הקטגוריות, 3 קטגוריות של צבעים בעצם, צהוב, ירוק ואדום, ולמעלה על הפתקיות מופיע לנו את שם הפרי או הירק. אנחנו צריכים לבחור לקחת את הפתק ולהכניס אותו לקטגוריה הנכונה. למשל, את הבננה לוקחים, מכניסים לצהוב. וכך ממשיך, את האננס אותו דבר. אם אנחנו לוקחים ומכניסים במקום הלא נכון, למשל מלפפון נכניס באדום, אז הפתק לא נכנס והוא חוזר למעלה ומסתובב וחוזר אלינו בפעם הבאה. וכך ממשיכים עד שאנחנו מסיימים את כל הפתקים למעלה. המשחק בעצם נגמר, מופיעה לנו את הרשימה בסדר הנכון כדי לראות. ברגע שהמשחק נגמר, אפשר ללחוץ על החץ קדימה ולהתקדם למשימה הבאה.